בחנות, דווקא נחמד מאוד. רגע כואב בחזה, פתאום נופל ומת בגיל 46, עם בית ואישה. ורגע אחד בחזה ואישה אחת תישן לבד. מישהי נוסעת בטרם, דווקא יפה מאוד, לא מזמן קיבלה הצעה, היא חושבת שהיא תסכים, אוי כמה שהיא בכתה כשהנהג את החולצה קרה לה. תינוק בקומה מאה בוחר חזק מאוד, אבא את אמא דקר וירה לעצמו בראש, ודם מקומה מאה נוזל לי על החלון. על מה תרבות הרבה עונים מתים והרבה קירות מסדקים, ולי זה נראה פתרון ללכת איתך לישון. איזה לילה יפה לך, חלום חלום.